מה קורה? ערוץ גורשטיין פליי. בוא נמשיך. אנחנו שם איפה שהסינים, יפנים נראה לי, איפה שהיפנים במחילות צריכים לסחול עכשיו שם ולעשות בלגן. קדימה, קמפינג, ואנחנו פה עם המטוס. קדימה. מקווה שהוא יעצור לי בדיוק איפה שהייתי שם ואני אצליח להרוג את כולם שם. הנה בדיוק פה. הם באים. תן לו. עוד פעם להרוג את כולם עכשיו מחדש. איזה זבל. זבל. עוד מישהו נכנס או זהו? אני מאמין שזהו. יש שם עוד מלא, שיצאתי בחוץ, יש שם עוד באזור הזה שם מפוצץ, אבל אני אעשה להם תרגיל ואני אלך ככה במחילות שלהם. זה אשכרה ככה באמת, הם היו חופרים את כל המחילות האלה, תסתכל ממש פה חופרים ומסתובבים פה, כמו הערבים אחי. כמו הערבים בדיוק. וזהו, אתה בכלל יוצא במקום אחר. עכשיו כל הקטע הם יכולים לבוא משמאלה, מימינה, מאיפה שלא רוצה. מישהו בא? בום. בום. זה גם מעיד את הזמן. מגניב. מגניב, זה מעיד את הזמן גם. מי? שתוק. אתה דפוק או מה? אתה שומע את כל העלים האלה זזים, אתה לא יודע מאיפה יבוא, פתאום יבוא לך מצד ימין, מצד שמאל, מלמעלה, מלמטה. זהו, כבשתי את הגבעה. איפה צריך ללכת? לשם, אוקיי, קדימה. הג'ונגלים זה בעייתי, כי אתה לא רואה פה את האנשים, אתה לא רואה פה שום דבר, מה קורה מסביבך, מה קורה מאחוריך, הם יכולים לבוא מכל העצים, מלמעלה, מלמטה, מאיפה שאתה לא רוצה. מכל מיני מנהרות, כל מיני חפירות, הם חופרים כל מיני שטויות כאלה הם עושים, אתה מבין? הולכים ככה. מלא מלכודות גם, תראה, הנה, מפה הם יוצאים, כל המלכודות האלה. ממשיכים. מי? אה, פה זה המחילות שלהם? הנה. הנה אחד, כבר אני רואה אחד. כבר אני רואה אחד עושה פטרול. אני ממשיך פה למעלה, אופה, הנה עוד אחד. יש מרגמות, אופה, צריך להשתלט על המרגמות, נראה לי דבר ראשון. דבר ראשון, להשתלט על מרגמות. לתפוס את העמדה, כמה יש יותר גבוה, לתפוס עמדה גבוהה. בוא נראה אם אני יכול לבוא מאחוריו. כמה יש שם? הם שתיים. אוקיי, נעשה סלו מושן, אפשר לעשות סלו מושן פה. תראה איזה יופי, אופה. עושה ככה אחד, בום. נו, תתאים כבר, כסף שח אותך, בום. קטלני, עוד איפה. הנה עוד אחד, עוד אחד. בום, כן, תרוץ. זה הזריז. אני יכול להשתמש במרגמות? לא, זין בין אתה יכול להשתמש. הוא אמר, אופה. טוב, תגיד מה, אתה פסיכופת? ספרינט, איזה ספרינט הוא דופק. אם הוא לא היה צועק, לא היית יכול לשמוע אותו, זה כל הקטע, חבל שהם צועקים. אם הם לא היו צועקים, באמת אי אפשר לשמוע אותם פשוט. מה לקחת את הנשק הזה? מפה ממש אתה רואה כמו שצריך את כל האזור. אופה. צלף. אם היה לו צלף, זה היה מטורף. זה משפיץ. קדימה, ממשיכים. איפה הולכים? לשם, בסדר. ראיתי מסעית של תגבורת נראה לי בה. צריך להתחפף. צריך להיכנס כמה שיותר מהר לג'ונגלים. שלא יראו אותך, שלא ישמעו אותך. אופה, איך. מה זה שרואים את החוט הזה? יש לי רימון אחד מצוין. מה פה? מפל מים? אהה, צריך לעבוד. מה, תיזהר, תגיד לי. רציני? לא, איפה זה קורה? הם תפסו בטח אותו. חמור, הלך לבד.
איזה ספרינטים הם, איזה ספרינטים הם דופקים, איזה ספרינטים הם דופקים, הם באו משם. שאלה אם אני יכול ללכת לשם? אתם, אתה יכול להסתובב? יכול אשכרה להסתובב, אתה כתור? מה זה? מחילה. אופה. שקט, שקט. אחד הלך. איי, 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 איי. אתה רציני? אז המסעית המאפנה הזה שראיתי שמה, אוקיי, זה התגבורת שרצו לשם. זבל. אתה מבין, בואו, גם אחד משם, גם אחד משם. נו, מה רצית שאני אעשה? הנה, רצו. רצו לשם. אני לאן צריך ללכת? אני יכול ללכת משם ומשם, משמאלה ומימינה. אוקיי, בוא נעשה עוד פעם לשם. בוא נעשה עוד פעם משם. עכשיו בשקט. לפחות אחד להרוג. איפה אתה עומד? לך מפה. לך מפה. עוד אחד שם. מצוין. צריך להסתכל עכשיו איפה יבואו. למסעית. מה יש במסעית? אופה, כדורים. תחמושת. קטלני. אני יכול לנסוע במסעית? לא, אין מצב בחיים. לקפוץ על המסעית אתה יכול? לא, גם לא. הם צועקים, זה מפחיד להסתובב פה, אחי. הם צועקים בכל מקום. הם צורכים פה בכל מקום. לשם אני יכול ללכת גם? לא, אין מצב. צריך לעלות למעלה. אוקיי, בוא נעלה למעלה. אופה, טייל. פה, איפה זה? רימון. שתי רימונים יש לי כבר, מצוין. שתי רימונים זה טוב. שאלה אם יש פה מלא אנשים או לא. צריך להיזהר פה מכל החרטות האלה. צריך להיות למעלה? מה זה? מטוס שהתרסק, אוקיי. צריך לחפש ניצולים. למה זה כל כך קרוב? עושים ככה. צריך לחפש ניצולים נראה לי. מכשיר רדיו, מכשיר רדיו. רוצים מכשיר רדיו להתקשר למישהו לדבר שהם נפלו. רוב הסיכון. זה, אוקיי, זה עזרה ראשונה. עזרה ראשונה, זה עזרה להודיע שהם נמצאים פה וככה מטוסים עבור. עכשיו כל העולם יראה אותך. כל העולם יראה אותך. תראה, איך עושים. בום. נו, רגע, מה אתה יורה? בום. איך אתה יורה כל כך חזק? בום. עוד אחד אחרון, איך אתה יורה? שקט. בום. מצוין. קטלני רצח. בוא נה, הזמן הזה שזה מעיד לך את הזמן, זה מגניב. כדורים. תתין את החרא הזה. מזל שהוא לא מכניס אחד אחד. מזל שהוא לא מכניס כדור כדור, איפה הולכים? לשם, אוקיי. יש לי שתי רימונים למקרה חירום. צריך לי... מטאו. איפה? I'm coming, buddy. צריך לשים לב שאין... שאין רימונים פה. שאין פה רימונים. לא עושים מלכודות. לא עושים בלגן. ממשיכים להציל את מטאו. מטאו זקוק לעזר. לא, קפוץ עליו, קפוץ משהו, לא רואים שום דבר, איזה מכה קיבלת בראש. הנה מטאו, מטאו מקצוען, אין מטאו יודע להשתמש בנשק, תראה איזה תותח. כל הכבוד מטאו, מצוין. לזלזל הם באים. הם בכל מקום, אשכרה בכל מקום. אופה. שקית על הראש וזהו, גמרנו. שקית על הראש וגמרנו. אתה מוצא את עצמך באיזה ביוב. הם היו אוהבים לשים אותך בתוך מים. הם קושרים את הידיים שלך, שים אותך בתוך מים וזהו. בתוך תעלה כזאת.
מי זה שם? איפה? מה זה? יש לי סקית על הראש, אתה רואה? הופה. איזה אור, לא רואים כלום. סינברת לי את החיים. מי זה? שמה אתה נותן מכות? מה? הנה הקפטן והקפטן והשקט, אני מדבר רק עם הקפטנים. איזה חרב, יחושיני, הוא הולך לחתוך לו את הראש. הוא הולך לחתוך לו את הראש, תסתכל. שמה, הם לא רואים בעיניים בקטע הזה. Do you speak Japanese? As a Japanese. בום, בבקשה. הנה ג'פניש. עכשיו, עכשיו, עכשיו נראה אותך. אני מדבר בג'פניש. מי יורה ככה? אה, זה אמריקאי, מצוין. עם להביאו, או, שורף את כל הפנים, תראו איזה קטלני. שיש. בוקה, they're still alive. הם עדיין בחיים. No shit. לא, מה אתה אומר? I'm aviation machinist mate, third class Hernandez. The ungrateful one is Lieutenant Jackson. We got shot down. That's why we're here. Thanks. Sergeant James Washington, Army, 93rd Infantry Division. מה קורה? Patch this man up. You got any planes? יש לך תומסון? בשבילי? Get back up there. Planes? We're lucky they gave us ammo. That one's dead weight. Just gonna slow us down. מה יצא? מה אתה כזה? תביא, תביא. אופה, תביא את הנשק. תביא את הנשק. נו? I got control of the stick now, Lieutenant. You're just the one for the ride. אין בעיה. אתה תשלול בסיטואציה, אני מאחוריך. אין שום בעיה. אני אתן לך את כל הכבוד. אני אתן לך את כל הכבוד, תשלוט בסיטואציה, אני מאחוריך, בדיוק, תעשה מה שאתה רוצה, אין שום בעיה. יש פה נשקים חדשים, לקחת אותם. חרב, קטן. אין פה כלום, לא נשאר כלום, אה? איפה נעביר? נעביר בטח עוד מת. הנה נעביר, נו, מה אתה עומד? רימון. איפה אתה? איפה אתה רץ? איפה אתה רץ? אופה, אם להביא אוהב מצוין. עוד אחד פה, עוד אחד פה. עוד אחד פה. נו, הנה הוא. איזה נשק יש לו? אקדח. אקדח לא טוב. אה, זה אם אני אביא רוסת, כל העבודה. שתוק. אקדח גם מגניב. איך אתה יורה בי? איך אתה פוגע בי? איך אתה פוגע בי? נשאיר את הכדורים, איזה כדורים יש לי? פה יש לי מלא כדורים, מצוין. אני חושב שסיימתי עם הג'ונגלים, עם הג'ונגלים, עם הג'ונגלים לעולם. זה מה, אני יכול להחליף את הנשק הדפוק הזה? אין פה אקדחים, אין פה נשקים, עוד איפה כל היפנים? למה אין את הנשקים של היפנים? מה זה, חצף הקשת? ירדקטוין, אחוז שילינג, איזה מגניב? יפה. קדימה, איפה מי? לאן הולכים? איפה הלכתם? אה. בקיצור, פה בג'ונגלים זה ממש בעייתי. נסתובב, הם יכולים לבוא לך מכל פינה. אני אכן מקדח בינתיים, מקדח סבבה, אין מה להגיד. זה לממה זה הדבר הזה. אה, היו מעלים לשם דברים. בינתיים נהנים מהנוף. בינתיים נהנים מהנוף, בינתיים שקט, הנה, אבל יש, הנה התחיל, הנה התחיל, שקט, גשר. נו, מה קורה? מה אתה רוצה? אתם רואים משהו? לא רואים כלום. איך
we draw the snipers out. Pilfrey, your name's up. Hope there's grits in heaven. יש איזה צלף שהם רוצים להוציא אותו בחוץ לגלות איפה הוא. אז הם שולחים את הבחור שכזה נראה לי... My bait? You volunteering? פיתיון. Hell no. Then shut your mouth and keep those eagle eyes on the canopy. מתחבים איפשהו מהיציעים, מתחבים, לך. בום, אחי. Smoke! When I get the word, I want to see your best Jesse Owens. Who? Oh! Please run fucking fast. לרוץ מה? Now! הם יורים כמו מטורפים, זה צלפים, צלפים. Everyone all right? Still got all my parts. Okay, we need to get to that tree line. Into the grass and stay low. הוא לא פוגע אותו. הופה, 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 איזה פגיעה, שקט. מי יורה ככה? לא הורים אותם גם, איפה הם? לרדת, אוקיי. צריך ללכת בשיחים ככה, לאט לאט, שקט. שקט, שקט, אל תראה, אני לא, אתה לא רואה אותי, אתה לא רואה אותי. מי? איפה הוא יורה? למה אני יכול לפגוע בו? אשכה אתה צריך לסחול פה. אשכה אתה צריך לסחול פה. איפה אני? תראה את זה פה. יש פה מלכודת. אין מצב שאתה רואה אותו. אני נמצא פה אפשר להצים. אופה, פגעתי בו. זה תוריד. ראית, הם מתחבים על העצים, הכלבים האלה. מתחבים על העצים, אתה רואה, הם יושבים שם והם נסגרים, אתה לא רואה אותם. What the hell does that mean? Wait, just shut up and do what he says. Clear out that ridge, move on that base. יושבים פה אפשר לקקטוסים, שמים את הדברים עליהם ואתה בכלל לא רואה אותם. אם היה להם נשקים שלא רואים את הניסות של הכדור, זה בכלל אי אפשר לזהות אותם. אי אפשר לראות אותם בכלל. שם אחד פה, אחד פה. אחד פה איפשהו לא יודע מה, צלפים, רואים את כל השטח הזה ואתה לא יכול להיכנס לפה בכלל. בינתיים שקט. בינתיים שקט הם יכולים לצאת מהאזור הזה גם. Knock. Loud. Hey, how about we play these fools from Duke Ellington? Everybody loves the Cotton Club. You find me a trumpet, Lewis, and I'll take you up on that. Forgot to pack mine before we shipped out. אתה יכול לפגוע בציפור? בטוח אתה יכול לפגוע בציפור ואתה מקבל איזה משהו. אם היה לי צלף. איי, כמעט. בטוח אתה יכול לפגוע בציפור ואתה מקבל איזה גביע או משהו. כמעט בטוח ב-100%. מי יורה? מה קרה? הנה. אף אחד לא עושה כלום. אף אחד לא עושה שום דבר. זוז מפה. רימון. צריך לבוא מסביב. לבוא פה מסביב. אחד הלך. עוד אחד הלך. שקט. רימון. אופה, מה זה הנשק הזה? נכון, תראה, מצוין. מי יורה ככה? חזק, לא רואים אותם. הם פה מלא. זה שלי? שקט. לא רואים אותם, קשה לראות אותם. מאוד קשה לראות אותם.
מאוד קשה לראות אותם בגלל כל העצים האלה. אבל הנה, הם ברוכים לחיים. זה מי זה? שלי? לא שלי. תוריד אותו כבר, תוריד אותו כבר. אה, זה שלי? לא. תבוא להם מסביב, מסביב, מסביב. אי, כס, זרוק רימונים, כלב. אתה רואה, הם יוצאים מכל הבונקרים האלה שלהם פה. יוצאים מכל התעלות האלה פה, וזה אתה מגיע להם. זה מה זה הנשק. אופה, תודה רבה. תחמושת. תחמושת יש פה בשפע. בהתחלה אתה מקבל טיפה כדורים, אבל אחר כך יש לך פה תחמושת בשפע. 30-60 כדורים, ופה יש לך עוד מלא. עכשיו אני רץ יותר לאט בגלל הנשק הדפוק הזה. איזה לא נוח זה להסתכל מצד ימין? תרגיש שהכוונת ככה בדיוק באמצע. ופה הכוונת, אתה רואה? בעייתי. הולכים בנג'וגים, מחפשים. את מי מחפשים? לא יודע. הם בטח רוצים להגיע לאיזה מקום מבטחים כזה, ואז... יש להם בסיסים פה. לאמריקאים יש פה בסיסים. או, עוד לפה אתה רוצה להגיע? אתה רציני? זה בלתי אפשרי. קיבל, פלפורד, הרננדז, אתה איתי. וולקום. הווארד, אתה דרגון. אחרי שנקלט את הוויר, אנחנו נהיה בקרב חזק. אני צריך שתעשה את הטירוף של האיטו, אלה הבאסטרדים. אתה עשית את זה, סארג'. Jackson, a word. Yeah? D'abord. You're going to help Private Howard get to that wire. And then, you're going to keep him covered on the other side. Understood? Andrew, in the sky, I'm your man. But this, I'm not the die face down in the mud type. Then you shouldn't have got yourself shot down. There's a difference between suicide and sacrifice. You do well to learn it. זה לא פרייר בכלל הבחור הזה. לא פרייר בכלל, אחי. לאט לאט ובשק. לאט לאט ובשק. היום שמו תחרטות האלה ששום טנק לא יעבור פה ושום דבר לא יעבור פה. בטוח שמו מוקשים החושילים, הנה כבר חיילים מתים פה, ששוכבים פה שנים. סתם לא שנים, אבל כמה שבועות, חודשים בטוח. כי בטוח הם ניסו להשתלט כבר לאזור הזה. ולא הצליחו. אתה רואה שמולי גופות. תן עזרה, כן, כן, אני פה. איזה מטומטם שקט. Tommy got your hands dirty. After you. אחריך, אחריך, יאללה, קדימה, פחות בלבוני מוח. צריך לעזור לבחור שכזה. איזה מסוכן זה המקום הזה, תראה מה זה. כמה גופות, כמה בלגן, תקל. אנשים מתים בזה קטן. קסדות, מפוצץ, בלגן. זבובים אוכלים. נתקע לך, נתקע לך, תזהר. תראה מה להביא ראשך. בום, נו, ידעתי שזה. עכשיו אני אקח את החרטה הזה שלך. I'm a fast learner. זהר, אם הוא פוגע... אם הוא פוגע, אני בחר את זה, זהו, אמרנו, אני נשרף אחד יחד כאן. לאן אתה רוצה שאני ארוץ? שקט, שקט. איך נכנסים? יש כזה משהו לרדת? למטה? או, בו. רוץ, רוץ, איך מה? בטח, בטח. זה בלתי אפשרי להגיע לשם, יורים לך מכל כיוון. לאן צריך?
פילבוקס, פילבוקס, כן, הבנתי איך אני מגיע לפילבוקס הזה שלך. מהאבנים צריך איכשהו. רגע, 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 רגע. סוף התחר הזה. אין לו מבין עבור את זה שאני אלך. מסתכלים, איך הולכים? מהאזור הזה, בסדר. איך הולכים לשם? צריך לפוצץ את הדברים האלה מאיך שהם יורים. צריך לשלוח לשם אש. אוקיי, אני פה. פילבוקס, פילבוקס, בסדר, פה. זה יגיע לשם? בקושי מגיע. רגע לאבן הזאת. הנה, זהו. מצוין, מצוין. מצוין. הלאה. עוד אחד, יותר למעלה. מה אתה רוצה? מי זה? זה לא שלי, גוסמת, לא הבנתי מי זה. אוקיי, אני פה תגיד אם אתה נותן טעם. מי יורה? שרון תפקו להם פה. מה חשבת? מה חשבת? הכדור של האש קטלנית, תחשב דבר כזה בא לך. איזה מפחיד זה. כל הקטע שזה מפחיד, פתאום להביור כזה בא אליך לפרצוף, וואו, אתה נשרף לשנייה וזה גם, זה גם נראה לי נוזלי וזה נדבק לך על הגוף. איזה מטומטם. מי בא? איפה באים? אני פה על ידי, אופה. תראה, להביור ככה לפרצוף, אחי. אני מפנה להם את הדרך כאילו או מה? זה נשרף הדבר הזה? לא נשרף שום דבר. אופה, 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 ככה, ככה. נותך בבסיכים כאילו אני לא רואה אותו. הנה בבקשה, בבקשה, בבקשה. בבקשה על האש, מנגלים, מנגלים. מה אתה זורק כאילו, מה אתה זורק דברים? מה אתה נתון טעם? וואו. בוא נה, איזה מגניב עשו פה, תראה חתיכות של דברים מעפים לך ודברים כאלה מעפים לך, קטלני רצח. נותן לך תחושה שאתה באמת במקום. אוי, נח, אתה בא לחלון, אופה, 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 שרף את כולם. לזזה, הדבר הזה מטורף, אשכרה. תראה איזה בונקר, הוא לא נגמר אחי. אשכרה, הדבר מטורף. הופה, הופה, הופה. אס אמק, נגמר הכי התחמושת. אה, אני אשמת. נגמר האש. נו, תחזור לעצמך, תחזור לעצמך. תראה איך אני אכנס. מי? אין אף אחד. אופה לא, אופה לא. אופה לא. פה מי? מי עוד יורה? לשם את רוצה ללכת. רגע, רגע, תן לחקור פה את האזור הזה, תן לחקור את האזור הזה, מה יש לי פה? פה איפה המקום שזרפתי. אין פה כלום. מי זה? להביא את תחמושת. לזה אין תחמושת? למה לזה אין תחמושת? איפה יש פה בנזין משהו? אין בנזינים, אוקיי, אולי יביאו לי בסוף. אתה רואה, צריך לראות עם התותח הזה. לא אמרתי מה זה הפיצוצים האלה, גם אתה קשה לראות לך, מי זה? זה שלי, לא שלי.
נגמר כסמק. טומטם. הורידו אותו, כבר מסתובב לכם פה בין הרגליים, אתם רציני? צריך להוריד את הנשקים האלה. בא לו ככה מאחורה, מסביב, ממקום שהוא לא מצליח, לא יבין מאיפה באת. לא פגעתי באף אחד. לא פגעתי באף אחד. בסדר, מצוין. זה מי? טוב, לא טוב, הנה את באת. זה מי זה? שלי, לא שלי. לא ברור, כי הם מתרוססים. מתרוססים פה. מוח בראשים, אתה לא מבין מאיפה הוא. מי בא? מאיפה בא? איפה אתה חנושב? כדורים. איזה דבר מציץ שם. מה אתה מציץ? לא ברור. אופה. מצוין. תוריד אותו כבר. הרג אותו. זה שלי? זה סיני. סיני. דבר ראשון, תביא את זה. איפה הנשק? הנה. זה תביא. אוי, עם כוונת. של הזה, תראה איזה כוונת יש להם, קטלנים. אה, זה בסיס. חכה, למה אתם לא משתמשים בתותח הזה, אני לא מבין. למה לא משתמשים בנשק הזה לטובת... לראות בזה למשל, במקומות האלה. מה לעשות, זה מי? שלי? הורדתי להם חצי. הופה, מצוין. מת. לא, זה בסה? צריך... מה אתה רוצה? אני בא. צריך תחמושת דחוף. רימונים. הולך לפה בלגן רציני. תחמושת. דתים. חכה שנייה. זהו? זה הבונקר, צריך לצאת מפה בטח רוב הסיכויים. מה אתה רוצה? תן לה איפה מבט. הנה הבחורים שלי. איזה אנגר. או, איזה רחוק. לפה. אהה. מטוס. או, פופ, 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 מצוין. ואל דייב בום. אתה יודע מישהו יכול להפליט? זה היה שאתה פלן כל הזמן. My man can take the base. Slow down the Japanese. But if we had someone in the air, wouldn't that be something? I'm your man, Sergeant. I was hoping you would say that. Let's get down there. הם רוצים לקחת את המטוס הזה? ואז הוא ירחף מעליהם? You know how to land that thing? When's that ever stop me? Let's go! Regroup with the tanks! הם רוצים לקחת את המטוס הזה, ואז הוא יעלה למעלה ויחפה עליהם. מהאוויר, אתה מבין? זה התוכנית. זה התוכנית בעיקרון. זה התוכנית בעיקרון. וואו, למה כל כך חזק? תביא עם המכוונת, דבר ראשון מפה. מצוין. בוא נענה שיש לנו קטלני של היפנים. יש לו כוונת דבר ראשון. אתה הולך לעמוד היום או לא? תעמוד כבר, כלב, תעמוד כבר. כך. הם נסוגים, מצוינת. תביא כדור. נשק. כמה יש פה? מי יש פה? כך אחר. בום. וואלה, הטילים האלה לא פגעתי בכלום. וואלה, הכדורים האלה לא פגעתי בכלום. נו, תראו לידו. זוז מפה. תביא את הנשק הזה, מכונת יריעה מצוין. עוד רימונים פה ששנה אחותם. רציף שרימון, אה? אחד לפה.
רגע, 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 רגע. אופ, אופ. אופ, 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 מצוין, מצוין. נו, תוריד אותו, גרי, יופי, כל הכבוד מצוין, עוד אחד הלך, תביא כדורים. כדורים יש. זה תתאים. אה, זה שלי, קסם. מי יורה ככה? רימונים תביא. רימונים צריך להעיף אותם. איפה כולם? צריך להגיע לאנגר המזוין הזה, פה מי? מי זה? שלי? לא שלי. צריך ללכת אחרי הטנקים. לטנקים! ברור, לטנקים, אז לאן עוד? זה שלי שם או לא? אלה, מי זה? יפנים או מה? מי זה? יפנים אנחנו שינינג יפנים. צריך לבוא עד אליו בשביל לראות מי זה. אופ, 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 חבר'ה, חבר'ה, קח רימון אחד, קח רימון שתיים, קח רימון שלוש. שלוש רימונים, אחי, אין מצב שאתה מתחמק מזה. או, למעלה, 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 סמק, למעלה יש מלא. למעלה יש מלא. נו, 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 אני מנסה לכוון בדיוק בראש. זרק רימון, זבל. תראה כמה הם מטורפים פשוט. זהו, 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 זהו. אופ, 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 אופ. מצוין. צ'קט, צ'קט, רגע, רגע. לפה, אופ, אופ, אופ. מצוין. מי זה? בומי, אין פה אף אחד. כדורים. רימונים. רימונים פה ממש חשוב, ממש חשוב. צלפים בטח עכשיו יהיה פה. רימון, לשם אחד, שתיים, שלוש. איפה אתה מתרוצץ? איפה אתה מתרוצץ? נשנות כיוון. הנה אנגר, אוקיי, אוקיי, הנה אנגר, מצוין, הנה אנגר, אני בדרך לשם. זה תביא, זה תביא. רימונים, דבר ראשון, לשם אחד. לשם אחד. זוז, תן לעבור. מי? מי יורה? מי יורה? איפה? לגבוע, תראה איזה כלבים הם מתחבאים בכל מקום. לא נורמלי פשוט. צריך להגיע למטוס. מי? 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 איפה? לבונקר. לבונקר, קדימה. כן, כן, אני נכנס. כן, כן, אני נכנס. זהו, אני בתוך הקוקפיט. בוא נראה איך מטיסים את הנבר הזה עכשיו. מה אתה נותן לי את זה? למה? Cover us while we get you in position. Find us some runway, and we'll handle the rest. מה הוא צריך את הנשק הזה? למה אין למטוס הזה כדורים שיכולים לראות? אין לו נשק שם במטוס או מה? איך אתה רואה עם דבר הזה? Keep moving those legs! Jackson, take cover fire! זה מי? שלי? או! לאה, איפה באים? איפה? מי בא? יש פה טנקים מאחורי. במי לראות? במטוסים? תראה, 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 תראה. מצוין. או, תראה כמה באים. כולם לעצור, כולם לעצור. אופו, הם משאיות גם באים. אתה זה ממש מכוונת, אחי, תראה, מכוון לבד. שיש
כשאתה לוחס את הדבר הזה, הרובה זז והורג את כולם במכה. הוא כאילו מתכוונן את כולם. זה מיפני? חבר'ה. נגמר את החמשה. יאללה, אני מוכן. What we need this anymore? Show us what you can do, Lieutenant. All right. אני אראה לך תדאג. Do we have enough runway? Yeah, more or less. I should have known you'd say that. Here we go. הנה הם מתחילים. קודם כל מסלול, אופ. אה, יופי, יש כאן תנאי רמציון. זהו, והנה אמרנו. תראה להם איך עושים את זה. המצב הוא קטסטרופה. המצב קטסטרופה, הם צריכים לכבוש את הגבעה הזאת. והנה המציל. הנה המציל שנבח. אל תדאגו, זה אני, חבר'ה. בום. הם לא הבינו מאיפה זה בא להם פתאום. בוא נתרף שהם לא הבינו בכלל מאיפה זה בא להם פתאום. הנס, היפני מפציץ. מפציץ את הדברים. לא הבינו מאיפה בא להם. The men of the 93rd changed Wade. כל הכבוד. They showed the flying daredevil from the clouds what war looked like in the dirt. Down there, he learned the only way to win was to have each other's backs. תעשה לו איזה משהו. You get past this talk and you see his actions, you will know who Wade Jackson really is. אתה מבין? ג'קסון לא פרייר. הוא גם יכול באוויר, גם יכול להיות באדמה. לא פרייר בן אדם. וחשבת שהוא פרייר. וואו, זה המשימה. זהו, בקיצור, עד לפה. את זה נראה בהמשך. נראה לי יש עוד מקסימום סרטון אחד, שתי סרטונים וזהו, כי בעיקרון ראינו עם כולם. נתראה בהמשך, ויאללה ביי.